אתה שואל איזה? איזה חשיבות יש בלהבין את זה, כאילו, כמה זה, כאילו, כמה חשיבות, אוקיי. מה המשמעות הכי גדולה שיש בלהבין את זה? תראה, קודם כל, אתה שואל, מה המשמעות הכי גדולה שיש בלהבין את הנושאים האלה שיש, אין וכו'. עכשיו, כשאתה שואל את השאלה הזאת, מה המשמעות הכי גדולה? אולי תבין, סתם איתך, אולי אם תבין את הנושא הזה של ה-FN, אולי פעם אחת תבין מה המשמעות בכלל. מה המשמעות של המשמעות? מי אמר בכלל שיש משמעות? מה זה משנה? מה זה בכלל משמעות כאילו? כאילו, מה המשמעות של, של הדברים? עכשיו תראה, אוקיי, אבל בוא ניתן לך תשובה אחרת מבחינתי. תראה, כל הסיבה שיש לבן אדם חסרונות בחיים, והיא בגלל ש... היא בגלל שהוא לא מבין את המנגנון שמבדיל בין האש להם. עוד פעם, תקשיב, יש חיים. החיים האלה הם דינמיקה של הבדלה בין דבר לדבר, אני רוצה, לא רוצה, יש לי, אין לי, טוב לי, לא טוב לי, וכו' וכו'. עכשיו, אני טוען, מה שאני אומר, אתה באמצע משחק, וזה לא סתם משחק, זה משחק שאתה לפעמים זוכה בלוטו, ולפעמים אתה גם מפסיד הכל, ונכנס לחובות. עכשיו, אני אומר שהדבר הכי טוב שבן אדם יכול לעשות עבור עצמו, זה להבין את חוקי המשחק. מה זה אומר להבין את חוקי המשחק? זה אומר להבין למה כשאני רוצה ככה או ככה, למה אני רוצה ככה או ככה, להבין את זה. תראה, כל החיים פה, אתה רץ אחרי הרצון שלך, את זה אתה מבין? יפה, עכשיו, אם תבין למה אני רץ אחרי הרצון שלי, מאיפה הוא בא בכלל הרצון הזה, מי שלח אותו, אני אומר לך שזה ישנה לך באופן דרמטי את כל, את כל, את כל משמעות החיים שלך, את כל הסיפור. כאילו, אתה אומר מה המשמעות של זה, אני אומר לך שזה כאילו תבין את חוקי המשחק, אתה בתוך משחק, תבין את החוקים. תראה, זה לא נראה לך הגיוני שיש 7 מיליארד אנשים שחיים חיים שלמים ופועלים בלי להבין, אף אחד לא יודע למה? בן אומר, אני רוצה להיות מאושר, ואף אחד לא יודע למה הוא רוצה להיות מאושר. עכשיו אני מנגיד מישהו, למה אתה רוצה להיות מאושר? אני כאילו סובל. אבל למה אתה סובל? כי אתה רוצה להיות מאושר, למה אתה מאושר? כן. אוקיי. ואם נגיד אני לא אבין את זה? עד שם, המצב הקיים. ואחר כך מה יהיה? אחרי שתשאר במצב הקיים? לא, אחרי שנגיד אני אמות, מה יקרה עם זה? מה יקרה אם לא תבין אחרי שתמות? כן. זה נגזרת של השאלה של מה יקרה אחרי שתמות. אתה אומר, אם אני אמות בלי להבין, מה יקרה? נכון? אני אומר, קודם כל זה תלוי במה יקרה אחרי שתמות באופן כללי. אבל אני אומר שתנסה להבין את זה לא בשביל מה יקרה אחרי שתמות. תנסה להבין את זה בשביל שאתה חי. אוקיי. עכשיו אני רוצה לתת לך עוד זווית חשיבה. האם יש לזה משמעות מעבר לחיים? אם תבין את זה, זה יפתוח גם את השאלה הזאת. כי אתה לא יודע מה יש מעבר לחיים. אז נגיד שאני אגיד לך שכן. מי אמר? אתה יכול לדעת שיש? נגיד לך שלא, אולי יש ואתה לא יודע שיש. זה יפתור לך גם את הפרדוקס הזה, אבל אני רוצה להגיד לך עוד דבר, ותתרכז טוב טוב, בן אדם בחיים האלה, בכל מקרה, מתאמץ להשיג משהו. Okay. כאילו, אם לא תרדוף אחרי זה, אז אתה תרדוף אחרי משהו אחר. זה לא שאתה אומר, זו בתי, אין לי כוח לרדוף אחרי זה, אני רוצה לחיות את החיים הרגילים. הרי אי אפשר באמת לחיות את החיים הרגילים. הרי בכל מקרה, אתה רודף אחרי משהו. Okay. אתה רודף אחרי כבוד, אחרי פרסום, אחרי בחורות, אחרי אהבה, אחרי... שמחה, אחרי רוגע, אחרי בלגן, אתה בכל מקרה עודף לך משהו. אבל אני אומר, שאם אתה כבר רץ, תרוץ על הדבר הזה. אם אתה רץ על הדבר הזה, זה יכול לתת לך גם את האופציה לשבת בחוץ. אוקיי. הבנו? כן.